מאז יום הכיפורים, ב-11 ימים, איננו עומדים במלחמה האכזרית. המלחמה נכפתה אלינו בשתי חזיתות בעת בעונה אחת. ניסו קרובות עזים בהם נתגלה צבא הגנה לישראל במלוא עוזו ועוצמתו. האויב בחר לבצע את התקפתו ביום הכיפורים מתוך בורות ורשות כאחד. הוא בחר ביום זה ביודו שכל רבים מישראל שרועים בתפילה בבתי כנסת, אשר זהו היום הקדוש ביותר לעם היהודי. משום בורות לא ידע האויב שאצל היהודים פיקוח נפש דוחה את הכל. חברי הכנסת, לא עבר עצר לתאר במפורט את המצב בזדות המערכה ובחזיתות. אגיד רק זאת, בחזית הסורית גברנו על התוקפים, הדפנו אותם על מעבר לקווי הפסקת האש. הצבא הסורי הוכה קשות וכוחתנו עברו על מעבר לקווי הפסקת האש. דיוויזיה עיראקית שהשתלבה במלחמה נפגעה קשות מידי כוחתנו. צהל פגע בתשתית האסטרטגית של סוריה, אך המלחמה בחזית הסורית טרם נשלמה. בחזית הדרום המלחמה במלוא תוקפה. לאחר קרבות הבלימה נפלו כוחתנו הישגים גדולים בקרבות ההגנה. שלשום ניצו קרבות קרידים של שריון בשריון בתנופת המתקפה המצרית נבלמה. בשעה זאת, כאשר הננו מכונסים בישיבת הכנסת, פועל כוח צהל גם בעבר המערבי של התעלה. חברי הכנסת, צהל הוא צבא העם, במובן הכי עמוק והאמיתי של המושג הזה. כל בית בישראל קשור אינטימית בצהל בכללותו, וכן לאחת או לאחדים מיקרים לו ביותר המשרתים בצהלנו. במקביל לכך, לא רק משפחת הלוחמים, אלא העורף במרכאות, העם כולו הוא משפחה אחת של אוהבים וחרדים. מבלי שיכלול החלפת כל שבויינו. וישנם נעדרים. בל תחלש התקווה שהם ימצאו חיים. ולפצועים ברכה מעומק לב להחלמה מהירה ושלמה. משפחות יקרות, הבטחת קיומו של עמנו עודנו מלווה בכאב צורב על כך שהבנים המופלאים, האמיצים והטהורים צריכים להיות לו חומת מגן. כאשר יום השלום יבוא, בזכותם יבוא, נהיה כולנו ראויים להם. חברי הכנסת, מדינות ערב
ריגזו להתקפה כוחות עצומים. אביב נתונים עיקריים על צבאות הרב עד יום 15 באוקטובר. מצרים, 650,000 חייל, 650 מטסים, 2,500 טנקים. סוריה, 150,000 חיילים, 330 מטסים, 2,000 טנקים. עיראק, רק חלקה במלחמה, 230 טנקים, 3 טייסות ומטסי קרב. ירדן, חלקה במלחמה, 80 טנקים. מרוקו, חלקה במלחמה, 1,500 איש עם שריוניות. תלי קרקע אוויר, מצרים, 150 סוללות SA-2, SA-3, SA-6. סוריה, 35 סוללות SA-2, SA-3, SA-6. פני תותח, 120 מילימטר ומעלה, למצרים 2,000, לסוריה 1,300. לפי מידע מודיעיני, עומדות מדינות ערב נוספות לשגר כוחות בסדרי גודל שונים כדי להשתלב במלחמה נגד ישראל. חברי הכנסת, אין צורך בדמיון עשיר כדי לתאר מה היה מצבה של מדינת ישראל אילו נמצאנו בקווי 4 ביוני 67. כל מי שמתקשה לתאר לעצמו תמונת בלהות זאת יפנה את מבטו ועדתו למה שהיה בחזית הצפונית ברמת הגולן בימים הראשונים של המלחמה הזאת. השאיפה הסורית לא הגבילה עצמה לשחרור של כברת ארץ, אלו לחזור ולהציב ברמת הגולן את סוללות התותחים נגד היישובים בגליל, והפעם להציב סוללות טילים נגד מטוסינו כדי לשחק על פריצת צבאותיה אל תוך תוכה של מדינת ישראל. לנו אין ספק כי נתחשה המלחמה על עצם קיומה של מדינת היהודים. זוהי מלחמה על עצם קיומנו כמדינה וכעם. ידיעת אמת זו בכל חומרתה דרושה לנו כדי להמשיך ולגייס מתוכנו ומקרב העם היהודי את כל הכוחות והמשאבים הדרושים כדי להכריע את אויבינו, להשיב מלחמה שערה עד אשר נביס את סופנו. כנסת הנכבדה, ידע שם ברית המועצות ניכרת בציוד, במהלכים, בדוקטרינות הלחימה אשר צבאות ערב מנסים לחכות ולאמץ לעצמם, ומעל ומעבר לכל אלה הסיוע המרבי של ברית המועצות נותנת לאויבי ישראל בעיצומה של המלחמה בא לידי ביטוי בהטסת רכבת אוויר ארצות התעופה ובעניות המגיעות על הנמלים של אויבינו. יש להניח כי במטסים מגיעים יועצים ומומחים בנושאים אופרטיביים כבנושאי ציוד וחימוש. התנהגות זו של ברית המועצות חורגת מגדרי מדיניות בלתי ידידותית. זוהי מדיניות חסרת אחריות לא רק כלפי ישראל, אלא כלפי האזור כולו וכלפי העולם. חברי הכנסת, תמיד, ובייחוד בעת הזאת,
יקרה לנו ידידותה ועזרתה של ארצות הברית, עמה וממשלתה. אין לנו ספק כי ממשלת ארצות הברית תרויה בדאגה נוכח התרחשויות הדמים באזור. דאגה שמקורה במדיניות השלום המושרשת בארצות הברית וברצונה של אמריקה למנוע שפיכות דמים, ובאינטרס אמריקני לבל יהיו מוקדי אש אזוריים העשויים להתלקח ולהתפשט. אין לי ספק כי ממשלת ארצות הברית שחרת טוב למדינת ישראל וראשי ידידות שלה עלינו אינם באים על חשבון האינטרסים הצודקים של ארצות אחרות וארצות ערב בכלל זה.